זה אחד המכרזים האלה שבהם הצלחתי לזכות. יש פה מכרז מסוף 2021, אתם רואים פה, יש פה 8 הצעות, אתם רואים שאין פה טווח הצעות, אין פה טווח הצעות כי אין הצעות כספיות במכרז הזה. דרושים פרילנסרים לכתיבת תוכן 100 מאמרים בחודש, ומה שעשיתי זה שהגשתי את קורות החיים שלי, שהיו נכונות לאותה התקופה, זה מלפני 4 חודשים, אתם רואים, ו... אתם רואים פה קורות חיים PDF 2021, ובאמת עבדתי איתו כמעט 3-4 חודשים, ובהחלט זאת דרך לזכות במכרזים גם כשאין הצעה כספית. גם כשאין הצעה כספית אפשר לזכות במכרזים, ובכל יום אני מקבל מכרזים כאלה לאימייל שלי.